היי, אני שושנה סטרוק, גדלתי ביישוב היהודי בחברון. אחי מגיל 2.5, ההורים שלי היו לוקחים אותי לטקסים פדופיליים, שבהם כמו אילפו אותי, תכנתו אותי באמצעות סמים, באמצעות היפנוזה, באמצעות פגיעות מיניות, ובעצם הם יצרו אצלי כל מיני חלקים, כל מיני זהויות. החל מגיל 13 אבא שלי התחיל לסרסר בי בתל אביב, עשה עליי כסף מה שנקרא. הפגיעות המשיכו עד גיל די מאוחר. בעצם מה שקרה עכשיו זה שאפילו שכבר פרסמתי את זה ואפילו שכבר סיפרתי, אבא שלי ממשיך לפגוע בי. הוא הגיע לדירה שלי, ואני שכרתי דירה באופן עצמאי, גרתי לבד. הוא הגיע לדירה ופגע בשום. הוא הביא איתו גם עוד בן אדם. את הבן אדם הזה הוא בעצם מכשיר כדי שיוכלו להמשיך לסרסר בי גם אחרי שאבא שלי ימות. כי ככה זה עובד, הם מעבירים את זה ככה דורות בין הדורות, את הפגיעה, את הסרסור, את הניצול המיני של ילדים, את הניצול המיני של נשים. מאז הפגיעה האחרונה עזבתי את הדירה שלי, אין לי בית. לבינתיים מצאתי כמה אנשים טובים שמסכימים לארח אותי כל אחד לכמה ימים, אבל אין לי ממש דרך לפרנס את עצמי, כיוון שאני מתמודדת עם הפרעת זהות דיסוציאטיבית, זה נקרא DID, אני נמצאת במצב נפשי מאוד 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 קשה, ויש סכנה אמיתית שאני אגיע באמת לרחוב. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב לעזור לי, כן, שתהיה לי תמיכה נפשית, שיהיה לי ביטחון כלכלי, שיהיה לי שקט נפשי, שיהיו לי אנשים שיעזרו לי, שיהיה לי ביטחון פיזי, שיפסיקו לפגוע בי. מאוד אשמח לכל עזרה כדי שאני אוכל להגשים את החלום שלי ולעזור גם לנשים אחרות שעברו פגיעות טקסיות. אמנם אני עכשיו במצב קשה, אבל בהשכלה שלי אני למדתי פסיכולוגיה ויש לי חלום לעזור לאנשים אחרים שעברו פגיעות טקסיות. אני אשמח לכל עזרה. תודה רבה לכם.